עכשיו באולפן, גילת רפפורט. israeli.com. אנחנו היום נתחיל את התוכנית עם בחורה בשם בילי. אתם מכירים אותה בתור דוקטור בילי. דוקטור בילי, אישה באמת יוצאת דופן, שיש לה סיפור חיים מדהים. אני רוצה לשתף אתכם עם הסיפור שלה, אבל לא לפני שנגיד לה שלום. היי דוקטור בילי. בוקר מצוין. מה שלומך? פנטסטי. יופי, נהדר. אנחנו איתך היום במשך כמעט שעתיים, וכיף וכבוד אדיר לי. אני קודם הייתי רוצה לפתוח במה את עושה. יש לך חברה של Attention B, נכון? שנקראת Attention B. Attention B. את מתמחה בעיקר בילדים עם ADD, ADHD ו-LD, נכון? נכון. Neuro-Cognitive Behavioral Therapist. הנה, אמרתי את זה. Therapist and coach. Therapist and coach. Because I see בגלל שאני רואה את הדברים החיוביים שיש בכל אדם, את הכישרון שיש בכל אדם, בכל ילד, ועם קואוץ', עם אימון, עם כלים, עם אסטרטגיות, אפשר לקחת אותו לשמיים אין מגבול. כן, בהחלט. מכל, את לוקחת את המצב, או מוציאה ממנו רק את החיובי ואת הכי טוב. כן. זה מה אז דוקטור בילי מטפלת ומאמנת אישית, שמשלבת בעיקר את תורת הידיעה והמוח, תקני אותי אם אני טועה, עם תורת ההתנהגות. הבסיס הוא המוח. אוקיי. הוא המנוע שלנו. הוא זה שאחראי על הפעילויות שלנו. אז זה נוירו. קוגניטיב זה הידיעה, הידע, כל מה שאנחנו לומדים זה קוגניטיב וזה במוח, והביהייביורל, ההתנהגות שלנו, היא זאת שבעצם יוצאת לפועל. אז כשאני מסתכלת על אדם, אני מסתכלת משלושת האספקטים האלה, מהאספקט של המוח, מהאספקט של הידע ומהאספקט של ההתנהגות שלו. כן, ואז מה השלב הבא כשאת בודקת את כל הדברים האלה? אחרי שעושים אבחון ויודעים מה יש לילד, מה קורה במשפחה, מה יש לאדם המבוגר. ADHD זה לא משהו שנעלם עם הגיל. נכון. גם יש הרבה מבוגרים בטח שלא יודעים בכלל שיש להם ADHD, נכון? נכון, ואנחנו ניגע בזה. התוכנית מדינה בהפרעה או מדינה באבחון שמשודרת עכשיו או שודרה בשבועיים האחרונים בערוץ הישראלי, שמה את אצבע על העניין. את האצבע על ADHD, על מה שנקרא הפרעות קשב וריכוז, Attention Deficit Hyperactive Disorder. משום מה בהפרעה הזאת, כמו שהם קוראים להפרעה, יש גם Deficit וגם Disorder, ואני אומרת, זה בכל מקרה רק Difference. זה אנשים מדהימים, זה אנשים מקסימים, זה אנשים עם יכולות. אם תעשו גוגל ל-celebrities או attention deficit disorder ואנשים מוצלחים, זה שייסד את קינקוז, מצליחים מאוד, זה שייסד את קינקוז, וירג'ין אטלנטיק, ג'ט בלו, זה שהמציא את הכרטיס האלקטרוני, עם הפרעות למידה, עם LD, דיסלקציה חמורה, ועם הפרעת קשב וריכוז מאוד חמורה, הוא לא יכול לקרוא ספר, אבל יש לו את האנשים, והוא יודע לעשות את זה, והוא יודע מה הכוחות שלו. אנשים כאלה הם אנשים שמצליחים ושיוצרים דברים שאתם עוד לא חשבתם עליהם, האנשים הרגילים. יכול להיות שהם רואים דברים הם רואים דברים בגדול, את הראייה הכללית, את הוויז'ן, כמו שאומרים, ואנשים אחרים עושים להם את הטכנית, איך עושים את זה טכנית. אם אנחנו נלך בשביל הרגיל שכולם הולכים בו, נגיע לאותו מקום. אנשים עם ADHD, וגם לי יש ADHD, אבל יש לי גם PhD. אז יש לי הרבה D'ים ופ'ים. האנשים האלה רואים, אנחנו רואים את הדברים באופן ובזמן שאנשים אחרים לא רואים. ולכן הרבה פעמים אנחנו ממציאים. אנחנו ממציאים גם את עצמנו, אנחנו ממציאים גם דברים. והפסיכיאטר זה שדויד נילמן, זה שהמציא את הכרטיס האלקטרוני, אמר, האם זה לא מוזר שמי שהמציא את הכרטיס האלקטרוני, הוא זה ששוכח לקחת את כרטיס הטיסה ונזכר בו ואומר, אופס, רק כשהוא מגיע לפתח המטוס או לקאונטר, זה אנשים עם ADHD. כן.
אוקיי, אנחנו נדבר על זה עוד בהרחבה. אנחנו נספר לכם את הסיפור חייה בקצרה של דוקטור בילי בהמשך. בינתיים אני רוצה להשמיע לכם עוד שיר קטן ונמשיך. דוקטור בילי, אני חוזרת אלייך. בואי נדבר על הילדים. הרבה אנשים, אני קצת חקרתי, קצת ראיתי את האתר שלך, דיברתי עם אנשים, הרבה אנשים אומרים שאת קוסמת. מה את עושה שונה ממטפלים אחרים, מפסיכולוגים אחרים שכל כך ייחודי לך, לשיטה שלך? ראשית אני מביאה את עצמי. את הניסיון שלך. אני לא ילדה. את הניסיון, את הידע, ש-ADHD אוהבים לחקור וללמוד, והם יודעים הרבה על הרבה. זה לא שהם יודעים on the surface, על קצת, על כל דבר. הם יודעים הרבה, והם יודעים לעשות הייפר פוקוס כשהם רוצים, והם לומדים הרבה על הרבה. לפחות זה מה שאני עשיתי בחיים שלי. ואני מביאה את הכל איתי, אבל אני כאילו עוזבת את זה, ומקשיבה למה קורה. אני הולכת לבית, ברוב המקרים, לבית של האנשים, רואה את האחים, רואה את ההורים, רואה את הילד, רואה את החדר שלו, רואה איך הוא מתנהג. איך הבית נראה, איך מסודר. הכל. הכל, את כל הסביבה שלו, איפה הוא חי. ולכן, והסביבה הוא משהו מאוד מאוד משמעותי בטוח. בחיים של הילד, הוא מאפשר או לא מאפשר. ומשם אני מתחילה. אני מתחילה ואני עושה את השינויים בכל התחומים. אני מדברת עם ההורים ומסבירה להורים ונותנת כלים להורים. אני נותנת במקביל כלים לילדים, אני נותנת במקביל כלים ועושה אינטראקציות עם האחים. אני מטפלת בנושא של בית הספר, נותנת כלים להורים של איך לדבר עם בית הספר, כי הורים לא כל כך יודעים שיש להם זכויות, יש להם זכויות במערכת, ולא רק תמיד בפאבליק סקול. אני פשוט